שלום רב לכם וברוכים הבאים לכיכר קדם שבעירנו מעלה אדומים הנשקפת אל נוף הרי יהודה ומדבר יהודה להצבת פסלו של האומן סם פיליפ עץ הזית של השלום. את הפסל עיצב הפסל הבינלאומי מר סם פיליפ, והוא נתרם באדיבותו הרבה של ידיד ישראל, רואה רוחני של קהילה גדולה באוקלהומה וברחבי ארצות הברית, מר קורט לנדרי. היום נחנך פה פסל יפהפה של האומן סם פיליפ בכיכר קדם, שזאת עוד תשורה שהתורם המאוד מאוד אוהב ישראל, קורט לנדרי, תורם למדינת ישראל. ואני שמחתי לקבל את ההזמנה של ראש העיר להיות באירוע, כי אנחנו מתקדמים בחיזוקה של ההתיישבות ביהודה ושומרון ובמעלה אדומים בשני ערוצים מקבילים. ערוץ אחד, המרכזי, הטבעי, זה הערוץ של ממשלת ישראל, של משרדי הממשלה השונים, שמכספי משלם המיסים בישראל יודעים לחזק את המקום הזה שהוא למעשה בפועל בירת יהודה ושומרון, המבוא לבירת ישראל ירושלים. אבל יש ערוץ נוסף, זה ערוץ של יהודים טובים ולא יהודים מקרב הקהילות בעולם, שמאתרים בישראל מקומות שבהם הסיוע שלהם מתבקש, ומהונם האישי, מכספם הפרטי, למעשה מחזקים את ישראל, מחזקים את, כאן את מעלה אדומים. היום זה בהקשר של תרבות, אבל מר לנדרי פועל למען חיילי צה"ל, חיילים בודדים, ניצולי שואה, עניינים של רווחה, תקופה ארוכה, יחד עם רעייתו קריסטין ויחד עם משפחתו, ולמרות שהוא לא בדיוק מבין מה שאני אומר, מגיעות לו הרבה מחיאות כפיים על הדברים הגדולים של המדינה. Many countries and many men have ideas about people, places, and land. But this is God's land, and you are God's people. And when I had an opportunity to be a part of this project and to help this city, it touched my heart like no other place that we work, because we are of the same spirit. I want to thank you, Kurt, and to your family that you came to Ma'ale Adumim. Sam asked you and adopted us as you adopt a lot of cities in Israel. You make us strong. Now we know that we have family, a very warm family, very close family in America. And I wish you all the best. God bless you, God bless your family, and please continue to be our friend. Thank you very much.